مع سابق ميشاشي غوريم. أبو نزار خزر بيت باريسا إيزو سمخة ليخون ليلد هذي بساسا لنزار هذي بسمار لعصام هذي قسام لعمر هذي فجر لميلاد هذي جراد ولا نفيل هذي واحد طيل. كل هاي لديم بمطيلين يصو لحتر بيت العذوت يتحلكو لعمدوت وعدخيلو لشجر. نزار هبيت إلى شمايم وخيفان את הפסמר שיגר כדי לפגוע ביישוב או כפר. ופתאום בום טרח, מה קרה? הייתה רוח והפסמר התפוסס בשטח פתוח. אל תפתן נזר, זה סופו של כל פסמר. איסם חיוון את הקסם לאזור אשקלון ליד הים, שיגר אחת או שתיים והופ הקסם בשמיים. ופתאום בום טרח, מה קרה? כיפת ברזל, טיל ירוט שגרה. הקסם התפוסס ולחת יחות נקרא. אל תבכי עיסם, זה סופו של כל קסם. יצא עמר עם הפג'ר בדקה ורבע כיוון לבר שבע. שיגר אחת ושתיים, רחוק אל השמיים, ופתאום בום, טרח, סקז. מה קרה? כיפת ברזל, טיל ירוט שגרה. הפג'ר התפוסס ולחת יחות נקרא. אל תבכי עמר, זה סופו של כל פג'ר. מילד הכין את הגרד, בטוח יזכה לכבוד אם יגיע לאשדוד. שיגר אחת ושתיים את הגרד אל השמיים, ופתאום בום טרח, מה קרה? הגרד התפוסס ולא חתיכות נקרא. אל תבכה מילד, זה סופו של כל גרד. הילדים היו עצובים, הם לא מצליחים להרוג יהודים. הם משגרים טילים אבל הם באוויר מתפוססים. נביל הכין את הטיל, יזכה בכבוד מאביו אם יפגע בתל אביב, את כבוד המשפחה יציל. כיוון את המשגר והדליק את הפתיל, ופתאום בום טרח, מה קרה? חיל האוויר זיהה את המטרה. נביל התפוסס ולא חתיכות נקרע. את אבו נביל זה לא מדאיג, יש לו עכשיו בן שהיד, לא צריך להתאבל, זה סופו של כל מחבל.